כולם רוצים ביחד? הלאה אלון! אבל ראית כולם בשקט, כאילו אף אחד לא אומר יאללה חזק וזה. יאללה אלון! תהיו בשקט, כשהוא מגיע לפה, יש שנצק את הזמן שלו. מה קורה? מה הזמן? אבל קח בחשבון, זה ידני, אלקטרוני יותר... מה שלך? מה שלך? איפה הוא? אני לא רואה. הנה הוא משהו, הוא נראה כאילו מת. טל, צריך להגיד לאיגור ש... יאללה אלון! הנה, עוקף אותו. יאללה אילון! לא, עדיין לא. כן, הנה, בסיבוב. עוד קצת. רואים שאנחנו ישראלים, אז בואו נראה מה שהם רוצים. הם רוצים להיקח. עכשיו, שיגביר קצת. ראית בר? בואו נראה שמלפניו. הנה בר. על הבר, עכשיו. יאללה בר! טוב! יאללה אלון! כמה? הלאה! מה קרה לאלון? מהר אלון! עד הסוף! דקה 5! יאללה בר! עד הסוף! דקה 7! דקה 10, 400! דקה 10! יאללה! טיפול! בעצם בטוח שבר זה מה קרה לאלון לעשות? הוא כיף את בר. 2:15, אם עכשיו הוא עושה דקה 5 ב-400 השניים. לא, יעשה איזה 3. שים אותו. הוא יעשה 2. יש עוד 800. חזק! מה? טוב! אלון לא לוותר! חודים שצועקים. הנה. עקף אותו. אלון! בר חזק! אלון פרק אותו! לבר אין כוח. בר יאללה! אלון חזק! חצי דקות חזק. הנה עכשיו הוא פותח. הנה בלגן. טוב! בר! חזק! חזק! לא, בר שלישי, אין לו סיכוי. הריצה שלו יותר טובה. חזק! אלון מהר! אוי, כוס. הנה על אמא שלו. פאק! יא בן זונה. מה זה הספרינט הזה? חזק יאללה אלון! חזק! יאללה אלון! בתחת! יאללה! מה זה? 2:18! יאללה בר! טוב, הוא שלישי ב-800.